שלום אנחנו בשיעור מספר 18, ‫כמניין חי. אני מזכיר רק מה היה בשיעורים הקודמים, נפש, רוח, נפש, היא היסוד הנמוך ביותר, כמו מים שמתפשטים לכל עבר, והאש היא מצמקת, מתמצתת, היא עניין הגבורות, והם שניהם כלים על מנת שאדם מתקן אותם, אז הנשמה יורדת ושורה עליו. וכמו שאמרנו כבר בשיעורים הקודמים, הנשמה היא לא חלק שבו אנחנו יכולים לפעול בצורה... מעשית, כמו בנפש וברוח, שהם עדיין קשורים בגוף, לכן יש אפשרות לפעול בהם. אלא, הנשמה היא אלוקה, נשמת אלוקה ממעלה, השכינה ששורה על האדם. בבקשה, כבוד הרב. כן, אז בשביל להבין קצת איך פועלים כל הכוחות האלה יחד, הנפש, הרוח והנשמה, ננסה לתת דוגמה. קודם כל, לפני שנתן דוגמה. צריך לדעת שגם הנפש וגם הרוח וגם הנשמה הם תמיד פועלים יחד בכל פעולה. כל פעולה שאדם עושה, יש פה שותפות של כל הכוחות האלה, הנפש, הרוח והנשמה, רק תלוי כל אחד כמה אחוזים יש לו בפעולה הזאת. דוגמה, אדם יושב על הספה, אשתו אומרת לו בוא תעזור לי, תעזור לי לעשות כלים. עכשיו אדם רוצה להמשיך לשבת. כמו שאמרנו, הנפש זה בחינת נופש. רוצה לנוח, רוצה את העונג שלה, את התאוות שלה. אז הנפש עכשיו, היא אומרת, לא, בואו נשב פה, נמשיך ל... ליהנות על הספה. הרוח אומרת, טוב, הנפש אה, אומרת לי שהיא רוצה לנוח, אבל אה, אני צריכה תיאוריה לדבר, מה, מה עושים? אז אה, נה, הרוח, אם היא מתבטלת... לרצון הנפש, אז היא צריכה עכשיו לתת הסבר למה היא ממשיכה לשבת. אז היא אומרת, אהה, בסדר, נו, אני אבוא פעם אחרת. גם היא לא עזרה לי פעם שביקשתי ממנה. גם היא, אולי פעם, זה יותר מדי, אה, לא, לא כל כך אה, מתאים לי עכשיו הדבר הזה. יש לי מה לעשות, אני עכשיו קורא ספר. היא צריכה לפעול פה באופן הגיוני ולהסביר למה היא לא רוצה לקום. או מצד שני, אם הנפש היא פחות חזקה מהרוח, והרוח אומרת, שמע, אם אני עכשיו אה, לא יקום, אז שאני אבקש ממנה עזרה, היא לא... היא גם כן לא תעזור לאשתי. אה, לא חייב שיהיה אשתי, כן, אני סתם זאת דוגמה. אז היא אומרת לנפש, סליחה, את חייבת לקום עכשיו, כי אם את לא תקומי ואנחנו לא נלך לעזור לא, לאישה, אז אחרי זה היא תעשה לי פרצופים, היא לא תעזור לי גם, אני גם צריך אותה. הנפש היא בחינת... ערב, מה שערב לה זה טוב. הרוח היא בחינת מועיל. היא רוצה תועלת, זה אינטרס, זה אנוכיות. זה גם כן לא דבר טוב, אבל יש פה כבר לפחות חשיבה לוגית. אם אני לא אעזור, אז גם היא לא תעזור, היא תעשה לי פרצופים. יש פה כבר הפסד ורווח. ותלוי מי יותר חזק. אם הנפש יותר חזקה, אז היא, כמו שאמרנו שיעור שעבר, היא תגיד לרוח, אם כל התיאוריות שלך, שאת עכשיו תפסידי, ואשתך לא תעזור לך, או שתעשה לך פרצופים, נו, אז מה? הגבולות האלה גמישים, נו, איזה שטויות, זה... לא, זה לא כל כך גרוע. אז הרוח, בעצם, הגבולות שהיא נתנה, מטשטשים, אם הנפש היא חזקה מדי. לעומת זאת, אם הרוח היא חזקה יותר, אז היא אומרת, לא, אני אפסיד מזה. קומי מהשפה, היא אומרת לנפש. ובעצם יש פה עכשיו, יחסי גומלין בין הנפש והרוח. מה עושה הנשמה? הנשמה זה כוח, כמו שאמרנו, של הרמוניה, של יופי. הנשמה רוצה לעשות טוב. לא טוב לי, אלא טוב אבסולוטי, טוב אוניברסלי. צריך להיות טוב. לא מה אני אקבל, לא מה יהיה לי מזה. צריך להיות טוב. ובפנים הנשמה היא אומרת, תקום. לא משנה, תקבל, לא תקבל. אתה צריך לקום ולעזור, זה אשתך, אתה חייב לעזור לה. עכשיו, שלושה כוחות האלה, הם פועלים יחד. זה 30 אחוז נגיד, זה 30 וזה 40 אחוז. תלוי, כל אחד, כמו שאמרנו כבר, כמה הנפש שלו חזקה, כמה הרוח שלו חזקה וכמה הנשמה שלו חזקה. העיקר פה בעצם, כאן זה העבודה שאמרנו בשיעור שעבר, של הרמב״ם, בעבודת המידות. כשאדם כופה את רצון הנשמה על הנפש והרוח, וכל פעם שהוא כופה את רצון הנשמה על הנפש והרוח, הוא מנקה מהם איזה בחינה של פסולת מסוימת. הנשמה היא רוצה לעשות טוב. כשאדם עושה טוב, בפעם הראשונה זה קשה, פעם השנייה זה כבר יותר קל, פעם שלישית זה עוד יותר קל. למה? כי אתה חותם, אתה חותם עם הנשמה על הנפש והרוח. החותם הזה שעושה עושה הנשמה על הנפש והרוח, זה חותם שהוא הולך ומתחזק. כשאדם עושה מעשים טובים, בסופו של דבר הוא יהיה בן אדם טוב. שלא יהיה סתירה בין מה שאמרנו בשורים הקודמים למה שעלול להישמע מדברי הרב. Okay. הרב אמר נשמה חזקה. הרי בשורים הקודמים הרב לימד אותנו, שבאמת הפעולה שאדם יכול לפעול היא בנפש וברוח, לא בנשמה. הנשמה בעצם שורה כל הזמן על האדם, אבל אם אנחנו פותחים לה את הפתח, אם אנחנו שוברים את המידה, אז רק לא נטעה להבין שכאילו האדם יכול לפעול גם בנשמה, כי הוא מחזק כאילו את הנשמה. אז אני רוצה רק לדייק ולשאול את השאלה, באיפה הוא פועל, האדם, כדי להגביר את הנשמה? Oh, שאלת שאלה, באמת, באמת טוב ששאלת, כי זה דק. הנשמה לא פועלים בה. כמו שאתה אמרת, אני אולי לא הסברתי נכון, הנשמה היא כוח שפועל מלמעלה, הוא כוח שמשפיע השפעה תמידית על כל היקום. העבודה היא ברוח, ואנחנו נראה אחרי זה איך עובדים. שהנשמה יהיה לה כמה שיותר אחוזים בכל פעולה ופעולה. הפעולה היא ברוח, אבל הנשמה היא באה לידי ביטוי על ידי הרוח. מה ההסבר? ההסבר, שהרוח, כמו שאמרנו, יש לה חשיבה לוגית. אדם בדרך כלל פועל באינטרס. לא משנה מה אדם עושה, בסוף יש פה איזה אינטרס. אדם גם לא יכול להשתחרר ולעשות מעשה שהוא מאה אחוז בלי אינטרס. אי אפשר, מי שיש לו גוף, עדיין יש איזה, הוא יכול להגיע לדרגות מאוד גבוהות, אבל בסוף, בסוף, איזה דקה מן הדקה, יש פה איזה נטייה של איזה אינטרס. רק מה, אתה צריך, כמה שיותר שהאינטרס הזה ילך ויזדכך ויזדכך ויהיה דק שבדק, וכמה שיותר רווח יותר רוחני ויותר שלא שייך בכלל לענייני העולם הזה. זה כל עבודת האדם. להגיע לדרגה שלמה של מאה אחוז נשמה, אי אפשר. זה אני אומר מעכשיו. משה רבנו הגיע לדרגה הכי גבוהה, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, הריני נא את כבודיך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא ייראני אדם וחי. דהיינו, משה רבנו ביקש, תן לי להבין, להשיג את הדרגה הגבוהה ביותר, שמאה אחוז לשם שמיים. אמר הקדוש ברוך הוא, כל עוד אתה בתוך גוף, זה נקרא בעצם להשיג את השם בשלמות. אנחנו נראה את זה עוד מעט, שנגיע לנשמה ונראה את המבנה שלה, מה זה חמישים שערי בינה, ולמד בית נתיבות חוכמה, כשנגיע לזה, ננסה להבין קצת את הדבר. אבל בעיקר... ברוח, כדי לתת לנשמה. הפעולה היא ברוח, בעיקר. כלומר. דהיינו, אדם, כמו שאמרנו, נחזור לספה. אדם כשהוא פועל עם נשמה, הוא בעצם פועל על ידי הרגשת הצד השני. וזה התועלת של מי שיש לו נשמה, מי שהנשמה אצלו היא חלק שכבר שוכן בתוך הרוח, הרוח אצלו היא כלי לנשמה. ככל שאדם מכין את הנשמה, את הכלי של הנשמה, סליחה, את הרוח, שיהיה שם כמה שיותר השכינה, משכן הנשמה, הרוח תהיה כמה שיותר כלי לנשמה, כך הוא יותר ויותר מרגיש את הצד השני. כי בעצם כמו שהסברנו, מה זה נשמה? נשמה זה יופי, זה הרמוניה, זה שאתה עכשיו יכול לדעת אם האדם מזייף במוזיקה. איך, הוא, איך אתה יודע שהוא מזייף? כי זה לא, משהו שלי ושל, זה, זה לא משהו שלי פרטי, זה משהו שהוא שייך לכל הבריאה. כשאני עכשיו, יש לי חלק גדול של הנשמה, אז אני יכול להרגיש את הכאב שיש לצד השני. לכן שאל אותו הגוי, את הלל, תמד כה תורה לרגל אחת, ואהבת לרעך כמוך. מה ששנוא עליך. כמוך ממש, אומר ערמך, ללא לא, שום הבדל. זה צריך להבין עומק העניין. ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת לרעך כמוך, הא בהא תליה ממש. כי אני מתחבר עם הנקודה הפנימית של הנשמה שלו, שזה ואהבת את השם. זה השכינת השם בתוכו ושכינת השם בתוכי. זה החיבור המושלם. אני רק אמרתי, הוספתי את העניין הזה. אם למק... כבר אתה אמרת את זה, אז אני אוסיף עוד משהו בדבריך. החלק הזה, שנקרא בעצם נשמה, הוא גם נקרא שכינה. אנחנו אמרנו שהנשמה היא אותיות יודקה. הנפש והרוח הם ו' וה' והנשמה היא יוד וה'. למה קוראים לשכינה שכינה? שכינה זה אותיות שכן יודקה. דהיינו, לתת לאותיות יודקה לשכון בתוכי. זה נקרא שכינה. שכן יודקה. דהיינו, כל מה שאדם פועל בעולם הזה זה להיות כלי שאותיות י"ק ישכנו בתוך הוווקה שלו, בתוך הנפש והרוח שלו. עכשיו, כמו שאתה אמרת, אנחנו עוד לא למדנו את זה, יש הבדל מהותי בין עם ישראל לשאר האומות. למרות שזה נשמע קצת... גזעני. גזעני או מתנשא. אין אדם בעולם שלא יכול להיות יהודי. זה ממש הפך הגזענות. אין אדם בעולם שלא יכול להיות להחליט. לקבל עליו את העול הזה של להשכין את השכינה בעולם, בארץ, דרכי. אין אדם. יש פה בעצם דת שאומרת מהיהודי דורשים יותר. זהו. יש לו יותר אחריות. יש פה בעצם, גם ביהדות עצמה יש כהן, ויש לוי, ויש ישראל, ואתה לא, רוצה להיות כהן, כהן זה הרבה יותר מלוי וישראל. אתה לא יכול להיות כהן. כהן יכול להיכנס לקודש הקודשים, להיכנס לבית המקדש, ואתה לא יכול. משה לא יכול להיכנס. לא תגיד שזה גזענות, ו... אלא מה? כמו שהסברנו כבר, יש תפקיד. פה תמונה, ובתמונה יש עיניים ואוזניים, ויש חותם, ויש נוף מסביב לאדם. כל אחד יש לו תפקיד בתמונה הזאת. בסדר, סליחה. אבל כן. יש לזה הסבר, זה לא הנושא שלנו. אני רק אומר דבר אחד. שכינה... בעם ישראל יש מהות שונה מכל שאר האומות. עם ישראל הוא ריבוי, של נשמות שיחד הם נשמה אחת כללית. זה לא חלקי נשמות, אלא בעצם זה נשמה אחת שנתחלקה ל-60 ניצוצות של נשמה. וכל אחד מהנשמות הם, היא חלק בפאזל אחד שלם. עכשיו, לא רק זה, הקדוש ברוך הוא עשה, פעל בנשמות ישראל, בדבר שנקרא בלשון הקבלה התקללות והתקשרות. מה זה אומר? זה אומר שכל נשמה מעם ישראל יש לה 60 ריבו חלקים. יש בה 600 אלף חלקים בנשמה הזאת. והקדוש ברוך הוא השאיר לה חלק אחד, שהוא החלק העיקרי, וכל השאר, 5,999 ניצוצות, הוא פיזר בשאר חלקי הנשמות. יוצא שלכל נשמה יש חלק אחד שלה, ועוד 60,600 אלף פחות אחד שהם חלקי הנשמות של כל כלל ישראל, לכל נשמה. מה יוצא מזה? יוצא מזה שאני מדבר איתך עכשיו, יש לי חלק שלך אצלי, חלק מהנשמה שלך נמצאת אצלי, ולהפך גם, חלק שלי נמצא אצלך. ומה שאתה אומר, ואהבת לרעך כמוך, איך אני יכול לאהוב אותך כמוני? הרי אמרנו, הרוח... היא כולה אינטרס, אני לא יכול לאהוב מישהו אחר יותר ממני. זה נכון בנוגע לנפ... לנפש ולרוח, שהם לא מכירים מישהו אחר. אבל אם אני מכניס בעצמי עוד ועוד חלקי נשמה, ואני ואתה מתחילים להיות משהו אחד, אז החלק שלי שנמצא אצלך, אף על פי שאני עדיין אינטרס, אבל החלק שלי שנמצא אצלך, אני אוהב אותו, אז ממילא אני אוהב אותך. והחלק שלך שנמצא אצלי, אתה אוהב את עצמך במה שנמצא בתוכי. זאת אומרת, זה לא איזה לשון כזאת של רמז, ואהבת לרעך כמוך, אלא זה כפשוט או ממש, ואהבת לרעך, כמו שאתה אוהב את החלק שלך הפרטי, כמוך אצלו, מה שיש שלך נמצא אצלו, אותו אתה צריך לאהוב, כי הוא, יש לו חלק שנמצא אצלו, שהוא שייך לך. מסביר הזוהר, מה זה שכינה? שכינה זה שיש בה חלקים כנגד הגימטריה של שכינה. דהיינו, אדם ראשון נכנס לבית כנסת, יש פה ניצוץ אחד שלו הפרטי. אתה נכנס את השני. עכשיו, שני ניצוצות שלך ושני ניצוצות שלי, העירו מחדש. וזה לא מבטל את הניצוץ הראשון שלי, כי ברוחניות, אומר האריזה על כל מה שמאיר, הוא מאיר ולא מתבטל אם בא אור חדש. אז יש פה את הניצוץ החדש שלי. ועוד שתיים שלך ושתיים שלי זה כבר ארבע. ארבע ואחד זה חמש. והשלישי שמגיע זה כבר שלוש בריבוע. תשע. זה עוד תשעה. והרביעי שיגיע זה ארבע בריבוע. שישה עשר. שישה עשר. וכן הלאה. הלא ואתה הלא הלא אתה הלא מצטרף. בוא, בוא נעשה חשבון. זה אחד, ועוד ארבע זה חמש. ועוד שלוש בריבוע, תשע, כן. זה, זה 14. ארבע עשרה. ועוד שש עשרה. 4 בריבוע זה 30. ועוד 25. וחמש זה 55. 55. ועוד 36. זה, זה 91. נכון? ש... ועוד, ועוד 40... 49. זה, זה ו... 140. וארבעים, כן. ועוד 64. נכון? ועוד 36. ועוד 64. זה 204. 140 ועוד 64 זה 204, נכון? כן. ועוד 9 בריבוע שזה 81, זה 204 ו-81, 21, 21, זה 285, 25. ועוד 100 זה 385. 385, כמה 50? זה גימטרי השכינה? שין זה 6. 300, כ' זה 20, י' זה 30, 10, 30, זה 330. נון. נון זה 50. 380. מאות ה' זה 5. 385. וחמש. שיש... זאת אומרת, השכינה צריכה שיהיה בה 385 ניצוצות מהירים בשביל שהיא תהיה באותו מקום, ואז אפשר להתפלל תפילה שהשכינה שורה במקום. ההתקללות וההתקשרות שיש בנשמות ישראל, זה רק בנשמות ישראל, אבל העיקר פה שיש פה פעולה. מחייבת, זה לא איזה משהו שעכשיו אתה בן של מלך ומגיע לך טוב לשבת וליהנות מהעולם הזה. הפוך, יש לך חיוב. חיוב, ממלכת כהנים ואירועי קדוש, אתם עכשיו בחיוב הרבה יותר מכל אחד וכל אדם בעולם יכול להצטרף. לכן אדם שמתגייר נקרא תינוק שנולד, הוא נהיה בן אדם חדש לחלוטין. וזה תלוי ברצונו, שוב, להדגיש, זה לא גזענות. אתה יכול לא להיות גזר. יהודי, בדיוק. אנחנו לא באנו ואמרו, אנחנו יהודים, כן? זהו, אף אחד לא יהיה כן? יהודי. הסיכום הוא זה, שכשהרב אמר נשמה, אז הנשמה הזאת, יש בה חידוש עצום. חוץ מהעובדה שכל אדם ואדם, יש לו נשמה משלו, שהיא אותה שכינת השם ושכנתי בתוכם, לא, בתוכו לא נאמר, אומרים חז"ל, אלא בתוכם, פירוש, לא תגידו ששכינה אחת בתוך כלל ישראל זה בית המקדש, או המשכן, לא. בתוכם, בתוך כל אחד ואחד, אבל יש כאן עוד חידוש אחד, שיש כאן התקלות והתקשרות, שכל אחד ואחד מקושר עם חלקי הנשמה שלו, שמפוזרים בכל נשמות עם ישראל, ויש ייצוג לכל נשמות עם ישראל, והנשמה שלו. לכן, יש כאן ממש כמו דמות אדם אחת, וזה באמת נשמה אחת כללית, זה נקרא שכינה, ולכן הרב הוא הראה איך כשהשרה באים, אז כל אחד ואחד מוסיף במספר מצטרף של ריב... כפילות, אתה ואני, כפילות אתה ואני שוב ושוב, שלושה זה תשע, ארבע זה שש עשרה וכולי וכולי, יצא בדיוק מעניין שכינה. אז כמו שהסברנו, נסכם פה את המהות שהאדם פועל בעולם, הוא פועל משלושה כוחות יחד. אחד, זה כוח של ערבות, ערב, אתה ואני, כמו שאמרנו, הוא רוצה לנוח, הוא רוצה ליהנות, מה שלא גורם לו הנאה, הוא לא רוצה לזוז. הקומה השנייה זה הרוח. הכוח של האש, הכעסני, שהוא כוח של לוגיקה, הוא תמיד בודק איפה אני מרוויח יותר ביזנס. אם אני מרוויח יותר בלקום, אז אני אומר לנפש, בואי נקום, אנחנו נרוויח מזה אחרי זה הנאה יותר גדולה. אם אני מרוו... מרוו... מרוויח מזה פחות ממה שאני מרגיש עכשיו את ההנאה של הישיבה והספה, אז אני אומר, בואו נ... נמציא איזו תיאוריה שלא כדאי לקום. זה הכוח שנקרא מועיל. כוח של אינטרס, ששם עיקר עבודת האדם. מצד שני, יש את הכוח של הנשמה, שהוא נקרא כוח של טוב. הוא כוח חלש, כי הוא כוח שאני לא פועל עליו, אני צריך לתת לו מקום להיכנס בתוכי. הוא כוח כמו מים שצריך לפתוח בשבילם, הם לא מים, כן? אבל כמו איזה מקום שאם אני לא אפתח לו, הוא לא יפעל בי. אני צריך לנקות את המקום בשביל שהוא ייכנס. אנוכי פיניתי הבית. כתוב, מה זה אנוכי פיניתי הבית? אם יש לך את האנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אומר הזוהר הקדוש, יש לך את האמונה שיש פה מלך בעולם שהוא קובע את הכל, אתה מנקה את כל הדעות המשובשות, אנוכי פיניתי הבית. זה נאמר משה רבנו, בכל ביתי נאמן <אז> הוא. הוא כן. נאמן בכל חלקי הגוף, <אז> בכל חלקי הנפש, בכל חלקי הרוח, הוא נתן ונתן מקום עוד ועוד לשכינה, לנשמה הקדושה לשרות בו. חלק נקרא איש האלוקים. איש האלוקים. אז בעצם העבודה פה היא כמה שיותר לפנות את המקום לנשמה. וככל שהנשמה יותר נכנסת ושוכנת בתוך האדם, שזה שכינה, שכן, יודקה, כך האדם לאט לאט מרגיש יותר ויותר את השני. החלק הטוב שבתוכו הוא פועל יותר באחוזים גדולים בכל עשייה. זה נקרא בעצם עשייה לשם שמיים. עשייה לשם שמיים זה כמה שיותר לשאוף להגיע לדרגה שהטוב הוא זה שפועל. המועיל פחות והערב כמה שפחות יותר. תודה רבה.